כל מי שתורם ילד מקבל תעודה. כל מי שתורם ילד? כל מי שתורם ילד מקבל גם כן את התעודה. מקבל תעודה שונה. של מציל ילד. כן, נכון. כמה אתם עכשיו? 73,003. אולי, מרגע שאנחנו נערים שכבר ישתנה. או, זה כבר 15. סיגי, סיגי, זה כבר 73,015. בעוד שעה זה יהיה שונה. בארץ זה 4,500 שקל, ובחוץ לארץ זה 1,200 דולר. כן, ב-4,500 שקל אנחנו יכולים לספק לאישה כל מה שהבטחנו, ועל ידי הבטחה הזאת, האישה נמנעה לעשות את הפסקת ההיריון. זה לא רק את הילד, אז מדובר על ילד שבסופו של דבר הוא גם כן יביא ילדים וילדים וכך הלאה. היי, שלום, זאת הדר. אני מדברת מאגודת אפרת. שמעת על אגודת אפרת פעם? בוודאי שאת יכולה להגיד שלום אם את לא רוצה. מה, את עכשיו בבית חולים? את לקחת כבר את הכדור? שבוע 16, חמותך לוחצת אותך לעשות הפלה. והבעל. וואו. מפחדת להגיד להם שאת לא רוצה? זה את, זה הגוף שלך, אף אחד לא יכול לגעת בך. שמי דוקטור אליהו יוסף שוסיים. מתגורר בירושלים ואני יושב ראש של אגודת אפרת. משערים שמתבצעים בישראל כ-60,000 הפלות לשנה. איך ייתכן שלאחר שאנחנו עברנו את השואה והגענו לארץ, מבצעים הפסקות חיים של עוברים? הוא בא למיס, כן? 41 שנה שהחיים שלי זה אך ורק הטיפול במגיפה הזאת. זו מגיפה? כשמדברים על 10,000 מדי שנה, אז בוודאי שזה מגיפה אדירה ביותר. אל תיכנסי אם את לא רוצה. תישארי זמינה. אני מיד מיד מבקשת ממתנדבת שלנו ליצור איתך קשר. יהודית, מישהי בבית חולים, כאילו קוראים לה להיכנס, חמותה ובעלה לוחצים עליה, היא בוכה, היא לא רוצה לעשות את זה. נשואה, 4 ילדים, לחץ מטורף. הסיבה העיקרית זה באמת סיבות סוציאליות, כלכליות. לא ייתכן שבגלל כסף נפסיק חיים. יש לך בעיה כלכלית, אנחנו נלווה אותך. בואי בבקשה למרכז המבקרים, תוכלי לראות מה את אמורה לקבל מאיתנו. שנתיים שאנחנו נותנים את התמיכה כלכלית. אין לנו מקרה אחד שאישה היום מצטערת על הילד שהביאה לעולם. נערה בת 14 מגיעה אליכם ורוצה לעשות הפלה, מה אתם מבינים? אני אתן לה שהיא תעשה, אבל אני אסביר לה את הסיכונים שיש לדברים האלה. ומצד שני, אני יכול להגיד שהיו מקרים כמו שלך, שלא עשו הפלה, ואנשים האלה לאחר שגדלו, יזו שהם לא עשו טעות. מחובתי בתור רופא, לתת את המידע הרפואי, והיא חייבת להחליט. מה אתה מסביר לה? אני מסביר לה שהבעיה העיקרית לא גופנית, אבל יש צלקת נפשית, שנשים אחר כך מצטערות, מדוע הם עשו את הדבר הזה. יהודית, נו. היא הצליחה לעמוד ולהגיד, אני לא רוצה לעשות, תנו לי זמן לחשוב, יפה. היא לא מתפקדת בבית בגלל ההיריון. ואז הם החליטו ש... כן, אמא שלה אמרה לה לפנות אלינו. זה לא יומן שב-2018. יש כזאת שליטה של הגבר על האישה. זה אני משתגעת מזה. הפגינו נגדנו פמיניסטיות. טוענות שאנחנו עושים שטיפה מוח. שאנחנו נכנסים לרחמים של הנשים. אנחנו רק בסך הכל מספקים מידע. ידע שאם היא תמשיך את ההיריון, אני חותם שהיא לא תצטער. רגע, אז אתה אומר, הידע הרפואי שאתה מוסר לנשים, כן. זה שהם לא יצטערו אם הם יביאו את הילד לא. יפה מאוד. זהו. זהו.